ולשאלה הבאה, מה הקשר של המילים הבאות? ארמדילו, פיל, חמוס, אריה, ולא משנה מה יש פה, העיקר שזאת תהיה חיה. אוקיי, זה ברור שזה חיות. והזמן תם, ו-46 מכם טעו. מה? איך? בואו נראה למה. והתשובה היא... כולם פה בגימטריה מתחלקים בשלוש. מה? לא מאמין שזו... אם מחברים את האותיות בגימטריה, מקבלים מספר שמתחלק בשלוש. מתחלק בשלוש? גימטריה? מה אתה מדבר?